אני פה בדירה ליד ביתו של הרב קניבסקי, זכר צדיק לברכה. הוא באמת היה צדיק. הוא היה צדיק ומאור גדול. מנפילי הדור, ששמר על גחלת תורת ישראל, שהיא הבסיס של עם ישראל, ועשה את זה בצורה שחיממה לבבות וכבשה ללבבות, בארץ ובעולם. אני יודע שאני מדבר על ציבור ענק, שיודע שיש כאן אבדה. בכמה וכמה חלקים. הנקודה המרכזית היא, כמו שאתם רואים, האמבולנסים שעכשיו כבר סיום בעיר, אמבולנסים פרוסים, יש פה כ-50 אמבולנסים שפרוסים ברחבי העיר, מי ששם לב ממש כל כמה בניינים, לאורך כל המסלול של הלוויה יש אמבולנסים שנמצאים עם ציוד ערוכים לכל תקציב. במקביל יש פה, וגם נמצאים פה איתנו, שפתי הרבה מאוד מול רחוב רשב"ם, רבבות אנשים מתחילים להתאסף. כל רחוב נחמיה מתחיל להתמלא לאנשים. לא להתקדם קדימה, לעצור, אתם גורמים ללחץ בכניסות, לעצור בבקשה, לא להתקדם קדימה. כמה קפי נותן לי לכאן לסייט? תכף אני מביא לך התעודה של היעלום בדרך. כמה זה כמות? 40. וכמה זה רוצה של הגדרות? קהל יקר,
זה פשוט פיקוח נפש. כל האנשים לא להתקרב יותר לכיוון בית הרב. תעצרו את הכניסות, לא להיכנס. זה פיקוח נפש וסכנת נפשות. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אני מבקש מכם, בדחילו ורחימו, לא להמשיך לפה. איזה רב, אמרתי, הגיע הרב כאן. מוזמן המשטרה. בנו מעבר, זה כל מס נפושת, לא להתחכם ולא לפגוע בכבוד האויב. מי שלא צריך להתקרב, שפשוט... שבואו לחלוק כבוד לתורתנו הקדושה. לא קראתי. ברשותכם, אני רוצה להקריא מאמר שביקשו ממני אחד מהדור להקריא לפני מאות עשרים עם בישראל שחיו. בנו מעבר, זה כל מס נפושת, לא להתחכם ולא לפגוע בכבוד האויב. מי שלא צריך להתקרב, שפשוט...
בסדר, הוא יצא. רק יתד, פיני, שלך, רק יתד. עכשיו התחילו ממש להריץ את הלוויה, עמיתה כבר אוחזת פה, לכיוון עוברת את עזרא עכשיו. מאוד שחור פה מהאנשים. ובצדו סייל או יעייף תחבוי להסתובב הוא יציל אחורה חוביפח לכיוון יוקוש חזון איש. מדבר אבויס בעברוסו יוסך לוך וסחס כנופוב דרסה צינו וסויחי רואה מיטוי לא יסירו מפחד לוי לא מחייצה ופיוי מום מדבר בוי פליה לויך מכתב יושו צורוים איבוי מצידכו אלף ורבובו ממינכו אילכו לא יגוש רק בינכו סבית ושלומאז שרואים תראה כתו אדוני מחסי אליון שמתו מוינכו לא יסונה ילכו רו נגע לא יקרא בהולכו כי מלוכו וצף ולוך תשמורכו בכל דרוככו על כפיים ינסוכו פן תיגוי בוי בנגלכו על שחל ופעזת תדרוך תרמויס כפיר וסנין כי ביחושק ואפלתיו אז אגביו כי יודע שמי יקרואיני ועיניו אמו יונו יחי בצורו هذا جديد السيارة خايف عليه עכשיו גז וואי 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 מי שהיה צריך להיכנס לך נכנס לפני טורניש גם This is it.
אמרתי לך, כל מיני חבר'ה שזה. הנה הצדיק הזה. עד כאן. ביי, בהצלחה. Hier!